היה יודע, אילון מאסק ששולט בגרוק, שעל שימושים לרעה שעושים משתמשים, הוא יהיה אחראי, אז הוא לא היה עושה את זה. נכון? זאת אומרת, בעצם המסגרת הרגולטורית מאוד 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 משפיעה. כשאנחנו מחליטים שלכל מיני פלטפורמות כאלה אין אחריות על שימושים לרעה שעושים משתמשים בפלטפורמות, אנחנו פשוט מעודדים מודל עסקי שאומר, יאללה, תעשו מה שאתם רוצים. ומה שאתם רוצים הרבה פעמים זה לא להיות יצירתיים, זה להציץ לשכנה. אם יש משהו שאנחנו מבינים עכשיו, זה שאנחנו באירוע שהוא אירוע דומה לאקלים, הוא אירוע שהוא אירוע שדומה למהפכת הגרעין, או לכל מיני דברים מהסוג הזה. זה גדול על משתמש הקצה, ולכן למעשה מה שאנחנו מנסים לעשות פה זה להגיד, תורם של הגופים הגדולים להיכנס. יש הבנה עכשיו הרבה יותר טובה ממה שהייתה לפני 25 שנה, שהטכנולוגיה לא תמיד תשרת לטוב, והיא תביא איתה גם בעיות. בשביל להבין למה נוצר פה איזשהו סיכון ספציפית עבור האוכלוסיות שלנו ואיך נראה הסיכון הזה. אז הסתכלנו לכל העולם של המניפולציות הרגשיות, והסתכלנו לכל העולם של היכולות הקוגניטיביות שעכשיו AI מסוגל לעשות שלא היו בעבר, והסתכלנו לעולם של ההונאות הפיננסיות שאנחנו רואים קפיצה מאוד מאוד גדולה, ובחנו איך זה הולך לפגוש ספציפית את האוכלוסיות שלנו, עם כל המאפיינים הייחודיים שלהם. ילדים ובני נוער, אולי נכון שנלמד אותם איך להתנהל מול הצ'אט, לחזור וללמד אותם שכמה שהוא מרצה הוא לא החבר הכי טוב שלהם. אז יש הרבה מה שאפשר לעשות, אבל אנחנו גם מבינים שככל שהטכנולוגיות יתקדמו, היכולת של הפרט להתמודד מולם על ידי זה שנלמד אותו מה לעשות, כנראה ילכו וירדו. ולכן אנחנו חייבים לחשוב על עוד דרכים. השאלה של איך מטמיעים AI בעצם מעסיקה היום את כל משרדי הממשלה ואת כל השותפים שלנו. והשאלה של איך עושים את זה בצורה אחראית, בצורה שבסוף לא פוגעת באוכלוסיות שהן בליבת העשייה שלנו, ובסוף באזרח הקטן היא מהותית, ויש לנו המון כוח. אני חוזרת חזרה ל-Responsible AI. המילה Responsible זה מגיע מתוך our ability to respond, היכולת שלנו להגיב ולעצב את זה. ויש לנו פה הזדמנות להגדיר מה הם הקווים מנחים ומה הם אותם עקרונות, וכמובן לתמוך את זה ברגולציה. כלומר, חלק מהערך של מה שאתן בונות ביחד, אתן מייצרות סוג של ארגז כלים של עשה ואל תעשה, למערכות שרוצות לעבור את הטרנספורמציה הזאת. במה זה כרוך, ממה כדאי לעשות וממה כדאי להימנע. הצד של עשה טוב אומר שהטכנולוגיה מביאה איתה את הברכה העצומה שהיא מביאה איתה, ויש פה הזדמנות גם לפתרונות מאוד מאוד מיטיביים וחיוביים. ולכן כשאנחנו הולכים לתהליכים כאלה, מצא הידע הזה שאתן כותבות בעיפרון, כרגע הוא ה-good enough האפשרי כדי לבנות את הקומה הבאה של שירותים חברתיים לאוכלוסיות שזקוקות להן. לגמרי, אנחנו רוצים לראות את הפרסונליזציה שהיה מביא, אנחנו רוצים לראות המון המון דברים, את היעילות, אין סוף, יש לו יתרונות אדירים, אבל אנחנו באמת רוצים בסוף לוודא שהמחיר שהוא גובה מהאוכלוסיות שלנו, לא רק יותר מגדיל פערים חברתיים ועושה נזקים שנסתכל אחורה ונגיד איך עכשיו מתמודדים עם זה.